הרוגע. רמי, אמרתי לצופים שאנחנו הולכים היום לטפל בקרנף. כן. מה קרה לקרנף? קרנפה. נקבה. המיוחד זה הקשר שיצרנו עם הקרנפה. זה קרנפה שבאה בעצם מדרום אפריקה, מחווה, שהייתה חצי פראית. היא לא כל כך הסתדרה עם הזכרים שהיו בירושלים, אז היא באה אלינו. היא הייתה בערך בת 10, זה היה ב-2003, היא הגיעה אלינו. וכמה זמן הם חיים? הם יכולים לחיות בטבע 40 שנה, בגני חיות עד 50 שנה או בפארקים. הנה, זה הזכר השליט שלנו, אתרי, הוא קצת מתעניין לראות מה קורה פה. המעניין בכל הסיפור של טנדה, זה שטנדה זה השם של הקרנפה. השם של הקרנפה, שיש גם על זה סיפור מאוד מצחיק, כי בדרך כלל כל השמות של הבעלי חיים זה בסווילית, למשל, זה הטנדה, אז חשבנו שזה משהו, אני יודע, האם הגדולה, או בסוף התברר שזה שם של קבוצת כדורגל. אז זה היה קצת מצחיק, אבל לא חשוב. שהגיע לירושלים, התברר שיש לה בעיה בעין, כמו שראינו, בעין ימין. הרדימו אותה פעמיים, והתברר שזה לא גידול, וזה לא איזה משהו שנכנס על העין, פשוט מאוד היא פיתחה אלרגיה למשהו שיש פה בארץ, כי בדרום אפריקה זה לא היה לה. אני מקווה שזה לא למבקרים. לא, זהו, ממש לא. גם היא לא הדביקה את שאר הקרנפים, אז בגלל זה הבאנו אותה לפה, כי עשינו המון המון בדיקות. התברר שהיא רגילה כנראה לאבק מסוים שיש באוויר. זה יותר מחמיר בקיץ, וזה די נרדם קצת בחורף, אבל היא עוברת כל הזמן טיפולים. עכשיו, איך לטפל בעין של קרנף שוקל טון וחצי? זה לא כמו איזה חיית מחמד, כמו שתראו אצל אצל החבר'ה בבית. זה לקח הרבה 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 חודשים של תרגול, שבעצם לימדו אותה להגיע לאיזשהו מקום, כמובן על ידי אוכל, ושם לאט לאט באימון, זה לא נקרא אילוף, זה נקרא אימון, לאט לאט נגעו בה, לאט לאט הרגילו אותה, שהיא הרגילה למגע, לא נגעו בכלל בעין, בהתחלה בגב, לאט לאט בראש, לאט לאט התקרבו, עד שהגיעו לעין, ובאמת, אחרי הרבה הרבה שבועות וחודשים של אימון, הגענו למצב, כמו שתראו, שממש מנקים לה כל יום את העין עם תמצית תה, מכל האבק, מכל הלכלוך, ואז שמים לה את התרופה האנטיביוטיק בעין. אז בואו נראה איך עושים את זה. בואו נראה איך עושים את זה. זה משהו מאוד מיוחד.